מלחמה. את מבינה? כולם עסוקים. באמת עסוקים. ולי, יש בר מצווה דווקא עכשיו. איזה מזל שלפחות את פנויה. מה זה, אלישה? עם מי אתה מדבר? עם העז. יש לנו חברות כל בוקר. אפילו שקלתי ללמוד את הקריאה של הבר מצווה. היא שרה לא רע. מעניין. אבל מה שלום אבא? למה אתה לא לומד איתו? הרי הוא לומד עם נערי בר מצווה במושב, לא? כן, הוא לומד עם נערים ומכין אותם לבר מצווה, הוא עושה את זה ממש טוב. אבל עכשיו הוא במילואים. מצד אחד, אני ממש גאה לקחת פיקוד שאבא לא פה, גם בבית וגם בעוד דברים. חנוכה שמח, כמו הנרות שהדלקנו עכשיו, שדולקים כבר אלפי שנים ואי אפשר לכבות אותם. אותו דבר גם הגוף, כשהוא חס וחלילה מפסיק להתקיים, את הנשמה אי אפשר לכבות. הנשמה שלנו היא כמו שלבת, שממשיכה להעיר גם כשהכל מסביב חשוך. אלישה, תודה רבה על המילים החמות והיפות. אלישה, אתה כל כך ריגשת אותנו, ואני רוצה להגיד לך, רוני מאירה לנו מלמעלה, ואנחנו תמיד זוכרים אותה. אנחנו מאוד מאוד מתגעגעים אליה, אבל יודעים ומרגישים שהיא איתנו. ממש כמו שאמרת, זו שלהבת שבחיים לא תכבה. לא משנה כמה חשוך מסביב, עם ישראל תמיד חי, וזה הכוח שלנו, וככה אנחנו נמשיך, וזה הניצחון שלנו. וואו, מרגש ממש. כן, אין ספק, זה באמת סיפור מרגש. אבל בכל זאת, אני מחכה שאבא יחזור, אני רוצה ללמוד איתו. אל תדאג, זה יקרה. איך אבא שלך תמיד אומר? תחשוב טוב. ויהיה טוב. יהיה טוב ועוד יותר טוב. הלו? כן, מדבר הרב פיש. כן, אני מלמד ילדים לבר מצווה, כן, אפשר לקבוע, בשמחה. אבא, זה אני. אלישה, מה שלומך מתוק? התקשרת לקבוע איתי לימוד לבר מצווה? האמת שכן, זה ממש מתקרב ואתה ממש עסוק. חשבתי שאם אני אתקשר כמו כל נער ביישוב, אתה תמצא לנו זמן. תמיד אתה מוצא להם זמן. רעיון יפה, אלישה. אל תדאג, אנחנו נלמד, אל תדאג. טוב, אבא, ביי. להתראות חמוד. הבנתי. אז עוד לא הצלחתם לקבוע. אבא שלך באמת בן אדם עסוק. עצם מיני von Messias Nefesh בפה, בגופו, בהוגן על ארץ הקדש ועל גיא קודש הדורבה, ומגן sein בפה עד כדי Messias Nefesh, dass in der größte Schuss, was der kann sein, sind nicht so höher von der Minie von Messias Nefesh בפה. הוא גם תורם למדינה, הוא גם תורם ליישוב. שמע, זכית. בטח, ודאי שזכיתי. אבל אני מקווה שיהיה לו קצת זמן גם בשבילי. קשה ללמוד לבד, אתה יודע. בינתיים אני אתחיל ללמוד קצת עם סבא שלי. יערוב כמתה לקחי, תזל קטר אמרתי. יערוב כמתה לקחי, תזל קטר אמרתי. אלישה, יפה מאוד, עכשיו נמשיך הלאה. וישבות. אחר כך אני אעזור לך, טוב, אני צריכה לסיים פה כמה דברים. יאללה, ילדים מאוחר. יאללה, לעשות. אלישה היה דוגמה למופת למסירות נפש על תפילין. גם כשהרומאים אסרו להניח תפילין, אז אלישה ממש מסר את נפשו על הנחת התפילין. ופעם אחת כשהוא הלך ברחוב עם תפילין, ראה אותו חייל רומי, ואלישה הוריד את התפילין והחביא אותם בכפות הידיים שלו. ניגש אליו אותו חייל וביקש מלראות מה יש לו בכפות הידיים. אלישה אמר לו שיש לו כנפי יונה. החייל לא האמין לו והכריח אותו לפתוח את הידיים, באמת לראות מה יש שם, מה הוא מחביא. כשהוא פתח באמת היה נס והוא ראה כנפי יונה בכפות הידיים. וככה אלישה ניצל.
וזה מלמד אותנו באמת שיהודי מוסר את נפשו על מצוות, תמיד השם יהיה איתו ויעזור לו ויושיע אותו. אז תודה לכל מי שבא, שיהיה ערב נעים וניפגש שבוע הבא. בדיוק דיברתי על אלישע בשיעור, והנה אלישע שלי. תגידי, אמא, אבא אמר לך מתי הוא חוזר קצת הביתה מהמילואים? אני מבינה אותך, גם לי זה לא פשוט. אבא תורם כל כך הרבה לעם ישראל, וכולנו תומכים בו פה מאחור, אבל אני בטוחה שאבא ימצא את הזמן, הרי אתה הכי חשוב לו. חוץ מזה, אתה זוכר על שם מי אתה קרוי? ברור, סבא אלישע. סבא אלישע היה יהודי שמח ממש במהות. בין הדברים שהוא מאוד אהב זה ללמד ילדים לבר מצווה. וגם ילדים שלהם מאוד מאוד קשה. היה לו סבלנות, לימד אותם בנחת, ותמיד היה ממתק על השולחן. 17 שנים הוא לימד ילדים לבר מצווה. סבא אלישע, לצערנו הרי, לא יכול לדעת בר מצווה עם אבא שלו. אבא שלו נהרג כשהוא היה בן 12, ולא היה מי שלימד אותו לבר מצווה. לכאורה היה יכול להיות מאוד עצוב, כי הוא לבד, יתום, אבל הוא לא אהב להיות עצוב. סבא אלישע היה תמיד שמח. למה? כי הוא לא חשב רק על עצמו, הוא חשב על אנשים אחרים. היה לו אהבת ישראל מאוד מאוד גדולה. תמיד רקד, תמיד שמח, תמיד חייך, עד הימים האחרונים שלו. ככה זה שחושבים על אחרים. וגם כשיש לך דברים לא נעימים, וגם שקורה שאבא לא תמיד נמצא בבית, או מי שתמיד עוזר לך, אם אתה חושב על אחרים, אתה מתמלא בכוחות. לך יש כוחות לשמוח ולשמח אחרים. וככה סבא היה, כל החיים, עד יומו האחרון. אז מה השם לכתוב? תרשום, אברהם חלפון, רחוב הפרסה, 13, כפר ידידיה. שלום. שלום. נו, המזוזות שלי מוכנות? כן, נראה לי זה רגע. כי אבא אמר שהכל בסדר, ואני ארוז לך אותם. איך אתה עוזר לאבא, כל הכבוד. עוזר ליהודים, כל הכבוד אלישע, יישר כוח. כן, הרבי מדבר על זה שכאשר עוזרים ליהודי אחר, המוח מתזכך, והקדוש ברוך הוא עוזר גם לנו. ככה מבינים הרבה יותר מהר, ויש סייעתא דשמיא והכל מצליח. Was beschaß mit tut der Teva Aiden, guckt auf dem der Rebesteller, das tut mit der Teva seinem Ben Yochid, bezahlte Sach mal mehr zu dem, was getan die Teva zum zweiten Nieden. Aber tut der zweiten Nieden der Teva mit der Gmilas Chesed in Gashmis, und bei jenem geht es weg auf Inyon im Gashmi, bei ihm jedes aber Ruchnis, der mit Mekayim, המצווה פון ואהבת לרעך כמוך. ולכן אסור ליפול ברוח, צריך להמשיך ולעשות. כמו אבא שלי שתורם כל כך הרבה לעם ישראל. ואנחנו כאן דואגים שלא יחסר שום דבר בפעילות. ואפילו שאבא חסר לי ואני צריך אותו מאוד, אני בטוח שהכל יהיה בסדר. ואבא יחזור מהר מהמילואים. וככה שאנחנו משקיעים ביהודים אחרים, הקדוש ברוך הוא מחזיר לנו וממלא לנו את כל מבקשינו. איזה מרגש מה שאמרת. קח תראה איך יצאת. אבא! קיבלתי צו מילואים מיוחד, לחזור הביתה, ולהתכונן לבר מצווה שלך. אמרתי לחומית, הכל יסתדר בעזרת השם. כמו שאני דואג לך, ככה הקדוש ברוך הוא דואג לכל יהודי. תראה כמה שמחה אנחנו יכולים לגרום לאחרים. אפילו לעז. איך אתה מטפל ביפה אלישע? האמת, למדתי מהעז הזאת כל כך הרבה. אם אנחנו סומכים על הקדוש ברוך הוא כמו שהעז סומכת עלינו, בסוף הכל מסתדר. אבל, הכי חשוב, אסור לפחד מהאתגר. בדיוק. חייבים להעז.